יופי, אז אנחנו מתחילים בדף כ"ח בעמוד ב' למטה, ממש השורה וחצי האחרונות. אנחנו נמצאים בפרק שני במסכת פסחים, ואנחנו נהיה מוכרחים רק לעבור על שני דברים מן הדף הקודם, הדף של שבת, כדי שנוכל להבין, כי אנחנו ממש נכנסים באמצע דיון. אז קודם כל מילה על המשנה. המשנה שהייתה בדף הקודם אמרה ככה: חמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח מותר בהנאה, ושל ישראל אסור בהנאה, שנאמר לא ייראה לך שעור בכל גבולך, פסוק משמות י"ג ז'. זאת אומרת, המקרה שילווה אותנו לאורך כל הנושא הראשון לפחות של הדף הוא חמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח אל מול חמץ של ישראל שעבר עליו הפסח. אז הראשון מותר בהנאה והשני אסור בהנאה, שנאמר לא ייראה לך. זה יהיה חשוב לנו אחר כך, הביטוי לך, לא ייראה לך דווקא לך. ושימו לב גם שמדובר פה בהנאה ולא באכילה, אחר כך נדון האם זה קשור גם באכילה או לא. דבר השני שחשוב להגיד זה שהמשנה הזאת, כבר לפני שכאן אנחנו גם כן נשאל מני מתניתין של מי המשנה, כבר קודם גם כן שואלים, ויש 3 דעות מרכזיות ששוב ילוו אותנו, ולכן צריך לחזור עליהם: רבי יהודה, רבי שמעון ורבי יוסי הגלילי, וכל אחד מהם אומר דבר אחר לגבי 3 המועדים של השאלה מתי אסור ומתי מותר. יש לנו 3 מועדים. מועד אחד הוא בעצם יום הפסח עצמו, י"ד בניסן, משעה שביעית, מסוף אכילת חמץ נגיד ועד כניסת החג. הזמן השני הוא זמן הפסח עצמו, והזמן השלישי הוא הזמן שלאחר פסח, מה שנקרא אחר זמנו, או חמץ שעבר עליו הפסח. מתי חמץ יהיה מותר או אסור בכל ההזדמנויות האלה? וחשוב מאוד לעקוב שרבי יהודה אמר לנו לגבי המועד שתוך זמנו, 7 ימי הפסח, שאסור ודאי לאכול וגם ליהנות מחמץ, איסור אכילה ואיסור הנאה, יש פה גם איסור לאו וגם איסור כרת. ואחר זמנו, אחר הפסח, גם כן נשאר איסור הלאו, איסור ההנאה ממה שעבר עליו הפסח, עדיין הוא איסור מדאורייתא, אמנם אין חיוב כרת, אבל יש איסור מדאורייתא. אותו איסור הוא גם מכיל על יום י"ד עצמו. לעומת זאת, רבי שמעון, שמודל רבי יהודה שיש איסור כרת בזמן הפסח עצמו, אבל הוא אומר שלאחר זמנו אין איסור לאו מן התורה על אכילת חמץ, ולכן בעצם חמץ שעבר עליו הפסח מותר בהנאה ובאכילה. רבי יוסי הגלילי אומר שלא רק שכמו רבי שמעון, שבעצם אין איסור בלאו, אנחנו נראה שאחר כך בכל זאת רבי שמעון יגזור, אבל רבי יוסי אומר בכלל שאין איסור אחר הפסח, וגם בפסח עצמו מותר בהנאה, ואיסור עליו הוא רק על אכילה. מה שאנחנו לא רגילים להכיר מההלכה שאנחנו נוהגים. אז אלה 3 עמדות, אנחנו נחזור עליהן גם, אבל הן בעצם מנחות את מה שאנחנו עושים. אוקיי, אז אנחנו בדף כ"ח עמוד ב' למטה בשאלה מני מתניתין, ממש השורה האחרונה שלנו של הדף, והשאלה היא כמי המשנה, כי היא לא מסתדרת כאף אחת מהדעות. רבי יהודה חמץ סתמה כאמר אפילו כנוכרי. זאת אומרת, רבי יהודה הרי אמר איסור מוחלט אחר זמנו, הוא לא חילק בנוכרי וישראל, וחמץ של שניהם לאחר הפסח אסור, אז לא יכול להיות שהמשנה היא כרבי יהודה. רבי שמעון, אנחנו נכנסים לדף כ"ט עמוד א', ושוללים גם את האפשרות שהמשנה היא כרבי שמעון. למה? כי רבי שמעון אומר, די ישראל נמי מישרא קשרי. הרי רבי שמעון גם כן לא חילק בין תוך זמנו לאחר זמנו של הפסח, כי הוא אמר שמותרים בשניהם מותר לאכול חמץ של נוכרי. אז זה גם לא מסתדר כרבי שמעון. רבי יוסי הגלילי, אפילו תוך זמנו נמי מישרא קשרי בהנאה. זאת אומרת, אפילו הנאה הוא מתיר בתוך הפסח עצמו ליהנות מחמץ של נוכרי, ולא אוסר. אז כמי המשנה הזאת שאמרנו שאומרת שחמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח מותר בהנאה, ושל ישראל אסור בהנאה. סליחה, הדגשתי שרבי יוסי הגלילי גם של ישראל מתיר בהנאה, רק לא באכילה, בתוך הפסח עצמו. אז כמי המשנה, ועונה לנו
אמר רב אחא בר יעקב, לעולם רבי יהודה היא. בכל זאת המשנה היא של רבי יהודה, למרות שרבי יהודה אוסר גם לאחר הפסח, אלא מה? ויליף שאור דאכילה משאור דראייה. מה שאור דראייה? שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אף שאור דאכילה, שלך היא אתה רואה, אבל אתה אוכל של אחרים ושל גבוה. זאת אומרת, אומר רב אחא בר יעקב, רבי יהודה כן מתיר חמץ נוכרי לאחר הפסח. למה? הוא לומד את שאור דאכילה, לא יאכל לך חמץ, משאור דראייה, לא ייראה לך. וכמו ששאור דראייה זה לא ייראה לך, רק לך, שלך, ואתה כן יכול לראות של נוכרי ושל גבוה, של גבוה זאת אומרת של הקדש, חמץ שהוא בעצם של המקדש, של בדק הבית, אז חמצים כאלה הם לא שלך בעצם, הם של ההקדש או של הנוכרי, ולכן אותם מותר לך לראות, לא נאמר לא ייראה לך. ככה הוא לומד את זה, יליף גם לגבי שאור דאכילה, שמותר לאכול של נוכרי ושל הקדש לאחר הפסח. וצריך היה באמת לשנות את זה במפורש, ובדין הוא דאיבאי ליה למתנא, דאפילו באכילה נמי שרי. צריך היה לשנות שגם באכילה מותר, צריך היה רבי יהודה להגיד את זה, ולמה בעצם, צריכה הייתה המשנה, סליחה להגיד את זה, ולמה בעצם זה לא נאמר, ואיידי דתנא דישראל אסור בהנאה. זאת אומרת, זה מין אמירת אגב של המשנה, שישראל אסור בהנאה, אבל המוקד הוא בצד השני. תנא נמי דן מוכרים הוא מותר בהנאה, המשנה גם אומרת לנו שמוכרים מותר בהנאה, ובדינו דאיבאי ליה למתנא דאפילו בתוך זמנו מותר בהנאה. זאת אומרת, המשנה הייתה צריכה להגיד לנו במפורש שאפילו בתוך הפסח עצמו מותר בהנאה של נוכרי, ואיידי ואגב דתנא דישראל לאחר זמנו, תנא נמי דנוכרי לאחר זמנו. זאת אומרת, כל העמדה הזאת של המשנה שלנו בעצם מנסה להעמיד את רבי יהודה באופן כזה שגם הוא אומר את האמירה המקלה יותר, את האמירה שאומרת שלאחר הפסח, בעצם שרק הלכה הוא אסור, ואנחנו לומדים את זה גם על אכילה, ובעצם כל מה שקשור לנוכרי ושקשור להקדש הוא מותר, ומעמידים, רב אחא בר יעקב מעמיד באופן די מאולץ את המשנה כדעת רבי יהודה. מעניין שיש כאן מחלוקת עמוקה יותר, לפי הרב אלי הולנדר אנחנו בעצם, יש פה מחלוקת יותר רצינית, כי השאלה אצלו היא מה חשוב, מה המצווה החשובה, האם הלא ייראה לך או הלא יאכל חמץ, והוא תופס את זה כמחלוקת עמוקה בין רש"י לתוספות שבא לידי ביטוי בכל המסכת. האם המצווה העיקרית היא איסור ראייה או איסור אכילה? לפי רש"י, העניין שלא יימצא חמץ, שתהיה סביבה נקייה הוא העיקר, ואכילה היא רק הביטוי לזה, או הסייג לזה, כדי שנהיה בסביבה של בל ייראה ובל יימצא, אז אנחנו גם אוסרים אכילה. ולפי תוספות בדיוק הפוך, רש"י אומר, בדיבור המתחיל ויליף שאור מאכילה, הוא אומר, כלומר חמץ דגבי לא יאכל משאור דראייה, הוא מותר חמצו של נוכרי אף באכילה, אפילו בפסח מהתורה. תשימו לב כמה שזה מהפכני לעומת מה שאנחנו רגילים היום. הוא אומר בעצם בפסח מותר לאכול מן התורה, יש גזירה דרבנן, אבל מהתורה מותר לאכול חמץ של נוכרי אפילו בפסח. למה? כי העניין הוא שאתה בל ייראה ובל ימצא, אתה צריך לדאוג לסביבה שלך, זה לא כך משנה מה אתה אוכל. לעומת זאת, הגישה של התוספות היא הפוכה, כל העניין הוא שלא ייראה ולא, כל העניין הוא שלא תאכל. ולמה יש איסור בל ייראה ובל ימצא? כדי לעזור לך לא לאכול. ואנחנו רואים שהתוספות מסתייגת בדיבור המתחיל בדינו, אז אומר התוספות, אני קוראת רק את השני משפטים הראשונים, פירש רש"י מותר באכילה, וקשה, דאי אפשר אם לא יהיה שלו בשעת אכילה, דאם נתן לו הנוכרי הרי הוא שלו, ואם גזל מנוכרי הרי חייב באחריותו, ואני מדלגת ונראה לריבה, דהא דאמר, דאפילו תוך זמנו מותר, היינו בהנאה, רק בהנאה, לא באכילה. ועד דקאמר, אם אתה אוכל של אחרים, ולאו דווקא,
אי נמי אחר זמנו כמה, אנחנו מדברים רק על אחרי הפסח, אנחנו לא מדברים על בתוך הפסח, כי התוספות מבקשים לייצר לראות באכילה את העניין העיקרי. והפרשנות של אלי הולנדר שם היא פרשנות יותר רחבה, שבעצם השאלה אם אדם כדי להיאבק ברע שבעולם, בחמץ שבעולם, מתעסק רק בשאלה מה הוא עושה, מה הוא אוכל, או שהוא מתעסק בניקוי הסביבה שלו, בלדאוג שהמרחב שהוא נמצא בו הוא מרחב שעושה טוב, הוא מרחב מן הסוג הזה, ולכן השאלה הזאת אם העיקר פה הוא בל ייראה או בל יימצא, הוא לא רק שאלה, בל ייראה או בל יאכל, הוא לא רק שאלה של סתם דבר מקרי, אלא זו שאלה רחבה של איך אדם מתנהל עם מה שסביבו, עם הרע שסביבו, איך אדם עושה טוב בעולם, במה אדם מתמקד. עד כאן האמירה של רב אחא בר יעקב שהמשנה היא כרבי יהודה, ואנחנו ממשיכים הנה, רבי שמעוני. רבא אמר לעולם רבי שמעוני, זאת אומרת המשנה בכלל היא לא כרבי יהודה ולא צריך להסתבך ולהגיד מפה ומשם, המשנה היא כרבי שמעון, כי אנחנו יודעים שרבי שמעון אומר שאחרי הפסח בעצם אין איסור, ואחרי הפסח החמץ שעבר עליו הפסח הוא מותר, אלא מה? ורבי שמעון כנס הכנס, הועיל ועבר עליה בבל ייראה ובל ימצא. זאת אומרת, לפי רבי שמעון יש כנס על אותם אנשים שהשאירו את החמץ, ואפילו אם ביטלו והפקירו, הם לא טרחו לבאר אותו. כיוון שהם לא טרחו לבאר אותו, יש עליהם כנס שהם לא יוכלו ליהנות מהממון, רבנן כונסים אותם שלא יוכלו ליהנות מהממון אחר החג, בגלל שהם השהו את החמץ. אבל לא מדובר פה על איסור מן התורה. ולכן דעתו של רבי שמעון, לפי הפרשנות הזאת של רבא, מסתדרת עם המשנה, ואנחנו נרגענו בשלב הזה, ואנחנו מבינים כדעת מי המשנה, ואנחנו לא צריכים ללכת בעצם לאילוץ הזה שנתן לנו רב אחא בר יעקב, שעוד יחזור. אז מי צודק, רב אחא בר יעקב או רבא? אז מני מתניתין? והנה כאן יהיה לנו ניסיון להוכיח לפי הציטוט של הפסוק שהמשנה מצטטת, לא ייראה לך שאור בכל גבוליך. למי זה מתאים? אז בישלמה לרבא, היינו קטני של ישראל אסור, משום שנאמר לא ייראה, אלא לרב אחא בר יעקב משום לא יאכל חמץ, מבעילי. זאת אומרת, למה המשנה מסתדרת לנו עם אחד ולא עם השני? כי לרבא באמת הנושא שלו זה הלא ייראה. אמרנו שבגלל זה הוא נותן את הכנס אחר הפסח, הכנס מדרבנן. אז לכן באמת המוקד הוא לא ייראה, אז המשנה מסתדרת. אבל לרב אחא בר יעקב, שהוא אומר שהאיסור שאחר הפסח הוא מדאורייתא, מלא יאכל, למה שהמשנה תגיד לא ייראה? איך ראייה קשורה? הרי כל הנושא שלו הוא לא יאכל, ולכן אנחנו מבינים שהמשנה לא כל כך מסתדרת כרב אחא בר יעקב, זאת אומרת כדעתו של רבי יהודה, אלא יותר כדעתו של רבא, שזה לשים אותה כרבי שמעון. אבל יש לנו כאן גם תירוץ. מי סבר אסף הקאי? הרשע קאי. זאת אומרת בכלל האמירה היא לא על הסיפה של המשנה, אלא על הרישה של המשנה. והכי כאמר, חמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח, מותר בהנאה, משום שנאמר לא ייראה לך, שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים, ושל גבוה, ויליף שאור דאכילה, משאור דראייה. זאת אומרת, הלימוד של רבי יהודה, ליבא דרבי אחא בר יעקב, הוא לא על הסיפה שיש איסור הנאה מחמץ של ישראל, אלא על הרישה. היתר הנאה מחמץ של גוי. וזה באמת אנחנו לומדים מתוך הלא ייראה לך, שאנחנו לומדים על הלכה שיליף שאור אכילה משאור ראייה, שהעניין הוא רק הלכה ולא של נוכרי או של הקדש, וממילא מותר חמץ נוכרי בהנאה, ואכילה מדאורייתא אחרי הפסח גם במהלך החג עצמו. ואז דו לטעמיהו, והם הולכים לדעתם שלהם. רב אחא ורבא בעצם הולכים לשיטות האלה שלהם גם במחלוקת אחרת. דאיתמר, האוכל שאור של נוכרי שעבר עליו הפסח, אני מעלה רגע,
הנה, האוכל, ואז הוא לטעמי יהודי, דבר האוכל שעור של נוכרי שעבר עליו הפסח, לדברי רבי יהודה, רבא אמר לוקה, ורב אחא בר יעקב אמר אינו לוקה. אוקיי? יש לנו פה מקרה חדש, אכילת שעור נוכרי אחר זמנו, זאת אומרת, זה אותו מקרה, אבל יש לנו פה דיון חדש עליו, ורבא אומר לוקה, ורב אחא אומר אינו לוקה. מה המניע שלהם? רבא לא מעמיד את המשנה כרבי יהודה, נכון? אמרנו שהוא מעמיד כרבי שמעון, לכן רבא אומר לוקה. רבא אמר לוקה לא יליף רבי יהודה שעור דאכילה משעור דראייה. זאת אומרת, אין לנו בעיה, הוא לא לומד את הלימוד הזה כרבי שמעון, ולכן אין לו בעיה להגיד שלוקה. אבל רב אחא בר יעקב אמר אינו לוקה, כי הוא יליף שעור אכילה משעור דראייה. הוא העמיד את כל המשנה כרבי יהודה, שמותר חמץ נוכרי בחג ואחריו, והוא לומד שעור אכילה משעור ראייה. אז כמי הלכה, אומרים לנו כבר איזושהי הקדמה של המאוחר, שעוד מעט יפרטו, והדר בי רב אחא בר יעקב מההיא. זאת אומרת, רב אחא בר יעקב עתיד לחזור, אנחנו נבין שהוא עתיד לחזור ממסקנתו, מהעמדה של המשנה כרבי יהודה, וגם הוא יעמיד את המשנה כרבי שמעון, שבעצם מותר חמץ לאחר הפסח וכל מדאורייתא, והגזרה היא רק דרבנן. אנחנו נגיע אל זה עוד מעט באופן מפותל, אבל יצא שבסוף שניהם יעמידו כרבי שמעון. מה הראיה? התחלת ההסבר המפותל, שאכן הוא יחזור, רב אחא בר יעקב יחזור בו מדעתו. דתניא, יש לנו ברייתא, האוכל חמץ של הקדש במועד, מעל, ויש אומרים לא מעל. כלומר, יש לנו פה ברייתא שעכשיו נדון בה הרבה, והמקרה שלה הוא מי שאוכל חמץ של הקדש במועד, זאת אומרת בפסח. מה זה חמץ של הקדש? חמץ שנאכל כנראה בשוגג, אבל זה חמץ של הקדש, הוא יועד לבדק בית של בית המקדש. ויש בו קדושת דמים, ולכן אם אתה מועל בו, אם אתה משתמש בכסף, מפחית את השווי שלו, אתה בעצם מתחייב בקורבן אשם. אז השאלה, האם כאשר אתה אוכל חמץ של הקדש במועד, מעלת או לא מעלת? למה שנחשוב שמעלת או לא מעלת? רש"י מסביר לנו שבעצם תנא קמא שאומר מעל, מעמיד את המשנה כרבי שמעון. כי לפי רבי יהודה, שהוא אומר שיש איסור הנאה ואכילה בחג ואחרי החג, הרי אין שום שווי כספי לחמץ, כי גם אחרי החג אסור יהיה להשתמש בו, ולכן אם אין שווי כספי, אתה לא יכול להוריד את השווי הכספי בכך שאתה משתמש בהקדש, ולכן לא יכולה להיות פה שום מעילה, לדבר הזה אין ערך. לעומת זאת לרבי שמעון, שאומנם הוא מודל לרבי יהודה שבמהלך החג אין שווי ערכי להקדש של חמץ, אבל אחריו אין איסור הנאה, ולכן יכול לפדות אותו, ויכול הגזבר למכור אותו, ויכול ליהנות ממנו. הקנס של רבי שמעון חל רק על אדם פרטי שאישה חמץ, לא על חמץ של הקדש, ולכן חמץ של הקדש יוכל בעצם להיות ממומש אחרי החג, לכן יש פה הפחתה של הערך הכספי, ולכן יש פה מעילה. אז תנא קמא בהכרח חושב כרבי שמעון. עכשיו רוצה לדעת הגמרא, מי זה היש אומרים הזה? מי אומר את זה ומהי העמדה הזאת? מן יש אומרים, אמרנו שבברייתא יש אומרים לא מעל, מן יש אומרים. אמר רבי יוחנן, רבי נחוניה בן הקנה היא, דתניא, רבי נחוניה בן הקנה היה עושה את יום הכיפורים כשבת לתשלומים. מה שבת מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים, אף יום הכיפורים מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים. יש לנו כאן עניין מאוד מעניין. העמדה של המשנה כרבי נחוניה בן הקנה, ולכן, וכעמדתו לא מעל. למה לא מעל? מה זה עושה יום הכיפורים כשבת לתשלומים? האמירה היא כזו, אם אדם עובר עבירה, גם בדיני נפשות וגם עבירה בדיני ממונות,
הוא יענש בעונש הקשה יותר מבין השניים, וזה יכסה גם את העונש הקל יותר. לכן כשהוא עושה את יום הכיפורים כשבת לתשלומים, השבת מתחייב בנפשו, שהוא מתחייב בדיני נפשות, הוא יהיה פטור מן התשלומים, מהממון, אף כך ביום הכיפורים. יש לנו פה איזושהי קונסטלציה שבמשפט הפלילי המודרני אנחנו אולי קוראים לה דוקטרינת הסיכון הכפול. זה התיקון החמישי לחוקה בארצות הברית, וגם בסדר הדין הפלילי בישראל, למעט אם יש אחר כך מוות, אז אומרים לא דנים אדם על מעשה שזוכה או הורשע קודם לכן. זאת אומרת, יש פה רעיון שאם אתה מואשם בשתי עבירות, אנחנו ניקח את העבירה העמוקה יותר, המשמעותית יותר. ושזה יהיה נפשות וממונות, זה יהיה נפשות. במין הפוך על הפוך, זה אותו היגיון כשאומר המדרש, למה לא מברכים את חודש תשרי? ועונה, כי כשמלך בא לעיר ושר בא לעיר, פני מי מקבלים. זאת אומרת שראש השנה בא לעיר וראש חודש תשרי בא לעיר, אז אנחנו לא מתייחסים לחודש תשרי, כי הגיע השר, הגיע החשוב יותר, ולכן אנחנו נתייחס רק לראש השנה, ואנחנו לא נתייחס לראש השנה גם כראש חודש תשרי. אז גם כאן אנחנו נתייחס לאירוע הגדול יותר, המרכזי יותר, והוא יהיה דיני הממונות. רש"י מביא דוגמה ממקום אחר בגמרא, אדם שהבעיר את גדיש חברו, הבעיר את התבואה של חברו בשבת. עכשיו, הוא יהיה פטור מעונש של השריפה, בגלל שהוא חייב מיתת בית דין על חילול השבת, ואנחנו לא נאשים אותו פעמיים. והחידוש הרבי נחוניה, שגם ביום כיפור, למרות שאין מיתת בית דין על חילול היום אלא כרת, זה גם כן יחשב ויחפר על העבירה בדיני ממונות. צריך להגיד שהמבנה הרעיוני הזה נקרא קימלי בדרבא מיני. זאת אומרת, אתה עומד, אתה יוצא ידי חובה בגדול ממנו, בדרבא מיני. ועל מה זה מבוסס? על הפסוקים בפרשת משפטים בשמות כ"א, וכי נצו אנשים ונגפו אישה הרע ויצאו ילדיה, ולא יהיה אסון, אנוש יענש. כלומר, כשלא יהיה אסון הוא אנוש יענש, כאשר ישית עליו בעל האישה ונתן בפלילים. זה יהיה הממונות. ואם אסון יהיה, כלומר, יש הפלה, ואז ונתתה נפש תחת נפש, ובעצם אתה פטור מדיני הממונות. משם אנחנו לומדים את העניין של קימלי דברבא מיני, זאת אומרת שרק העבירה הכבדה יותר היא זאת שעליה בעצם יהיה תשלום, עליה יהיה עונש. העונש הכספי הוא רק אם לא יהיה אסון. עכשיו, כרת נחשב גם כן לאסון. למה? מפרשת השבוע של אתמול, בראשית מ"ב, יעקב חושש לבנימין, ואומר, קראו אסון בדרך, והורדתם את שיבתי ביגון שאולה. כלומר, שכשאתה מפחד מחוסר המשכיות, מכריתת הבנים, מכריתת ההמשכיות, זה כרת, זה גם כן נחשב אסון, ולכן אומר רבי נחוניה בן הקנה, גם כאשר ביום הכיפורים אדם, גם יום הכיפורים ולא רק שבת יחשב ככה, שהדין הזה חמור יותר, זה דין נפשות, ולכן אם אתה עשית עבירה שהיא תשלומין, היא לא תחשב. לפני שנחזור לענייננו, אני אגיד שזה מעניין מאוד הבחירה של רש"י ושל מפרשים אחרים להכניס באמצע הדיון בחמץ את סיפור ירידת היציאה למצרים, ואת פרשת משפטים, החוקים שאחרי מעמד הר סיני, שמכוונים להמשכיות, החשיבות של הוולדות, של מערכות היחסים. יש לנו כאן איזושהי תזכורת שחמץ זה לא רק עניין טכני, לא רק פסח דורות, אלא יש פה גם את פסח מצרים. בואו נזכור למה ירדנו למצרים, בואו נזכור את המתח בין הניצים, בין יוסף ואחיו, בין אנשים, בואו נזכור מה קורה כשיש מתח בין ניצים. אנחנו עלולים לחזור לשם, עלולים לחזור לגלות. החמץ יכול להיות גם החמצה, והחמץ הזה שאנחנו מנקים ומנסים שלא ייראה ולא ימצא, אולי הוא רחב יותר מהשאור עצמו שבעיסה, יכול להיות שהוא מדבר על הקשרים רחבים יותר, ולכן ככה במין אגביות כזאת מזכירים לנו, היי, שימו לב, כשאנחנו מדברים פה על חמץ, אנחנו מדברים על עוד עניינים. אם כן, לענייננו אכילת חמץ בפסח מחייבת כרת, ואמרנו שכרת זה גם אסון, ולכן אם מתרחשת מעילה לפי היש אומרים, אליבא דרבי שמעון שיש שווי כספי אחרי החג לכסף, ולכן באכילת חמץ יש הפחתת ערך וגזל ומעילה, הרי שהעונש יהיה רק על אכילת החמץ, ולא על המעילה, רק על העבירה הכבדה, ולא על העבירה הקלה. לא נרחיב, אבל זה מעניין מבחינת מטרות הענישה, שבעצם מתעלמים פה מהפרט שסבל. אם שרפת את גדיש החבר ואתה מואשם רק על השבת, בעצם לא יהיה פיצוי לאדם הפרטי
שסבל, אבל כאן מדובר על הקדש, זה ציבורי. אז רק נחזור, נראה את זה גם בפנים, אמרנו אף יום הכיפורים מתחייב בנפשו ופטור מתשלומים. אז תרצנו את הבנת רבי יוחנן, ואנחנו ממשיכים להבין מה זה המעל והלא מעל. רב יוסף אמר, בפודים את הקודשים להאכילן לכלבים כמפלגי. מאן דאמר מעל כסבר פודים את הקודשים להאכילן לכלבים, ומאן דאמר לא מעל כסבר אין פודים. אוקיי, אז רב יוסף מבקש להעמיד את דברי תנא קמא דווקא לא כשיטת רבי שמעון, אלא כשיטת רבי יוסי הגלילי. כי רבי יוסי הגלילי סבור שאפילו בתוך הפסח, החמץ של נוכרי ושל הקדש מותר בהנאה, רק אסור באכילה, בתוך הפסח. אז השאלה היא אם בתוך הפסח מכובד למכור את כספי ההקדש, כדי להרוויח כסף ולהאכיל את הכלבים, או למכור הקדש לנוכרי. תנא קמא שאומר מעל תופס פודים. זאת אומרת, יש ערך כספי בר מימוש, כסף נזיל, אפילו בשביל המטרה הזאת של הכלבים, ולכן בזבזת כסף אם ניצלת את ההקדש, ולכן יש פה מעילה. שיטת היש אומרים שאומר לא מעל, אומר בזוי לפדות הקדש לכלבים, ולכן אסור לפדות, זאת אומרת אין ערך כספי, זאת אומרת לא יכולה להיות מעילה. אז זה דעת הלישנה הראשונה של רב יוסף. אנחנו בסוף העמוד, רב אחא בר רבא, תנא ליה, להשמעתה משמי דרב יוסף בהלישנה. זאת אומרת, יש לו לשון אחרת מדברי רב יוסף כדי להבין את הברייתא. דכולי עלמא אין פודים את הקודשים להאכילן לכלבים. לדעת כולם לא פודים את הקודשים, זה בזוי לכלבים, ולכן החלוקה הקודמת לא עומדת. והכה בהכה מפלגי, בדבר הגורם לממון כממון דמי. זאת אומרת, האם דבר עתידי שיגרום לממון, יש לנו עכשיו איזה סטארט-אפ שאנחנו מבקשים משקיעים כדי להשיג על זה כסף עתידי, אבל כרגע זה ביצה שלא נולדה, אז זה דבר שגורם לממון, זאת אומרת, אחרי הפסח יהיה לו ערך, אבל כרגע בפסח אין לו, האם הוא כממון דמי? מאן דאמר מעל כסבר דבר הגורם לממון כממון דמי, ומאן דאמר לא מעל כסבר דבר הגורם לממון, לאו כממון דמי. זאת אומרת, תנא קמא שאומר מעל, הוא אומר, הגזבר באמת יוכל למכור את כספי ההקדש, ויש לזה ערך. היש אומרים, אומר לאו כממון דמי, כאמור ביצה שלא נולדה. אבל גם זה נדחה בדעה הבאה, רב אחא בר יעקב אמר, דכולי עלמא דבר הגורם לממון כממון דמי. כולם מסכימים שבוודאי סטארט-אפ כזה יש לו ערך כספי עתידי לאחר הפסח. והכה בפלוגתא דרבי יהודה ורבי שמעון כמפלגי, הם בכלל נחלקים באותה מחלוקת של רבי יהודה ורבי שמעון מדף כ"ח. מאן דאמר לא מעל כרבי יהודה ומאן דאמר מעל כרבי שמעון. זאת אומרת, מי שאמר, הדעה של הלא מעל, של היש אומרים היא כרבי יהודה, כי החמץ לא שווה כלום, בגלל שהוא יהיה אסור באכילה ובהנאה לאחרי החג, ולכן אין לו ערך כספי. אז העניין הוא לא האם ממון דמי או לא דמי, אם יש פער זמנים בין מימוש הממון לבין קיומו, אלא פשוט לא יהיה לזה שום ערך אחרי, ולכן הוא לא מעל, כי אין לזה ערך ואי אפשר להפחית אותו. לעומת זאת תנא קמא שאומר מעל הוא כרבי שמעון, שיש שווי ערכי לאחר הפסח, והקנס הוא רק קנס של רבנן, אבל יש שווי ערכי, ויוכל הגזבר למכור של הקדש, משום שהקנס הזה לא חל על הקדש, ולכן יש לזה ערך. ואז שואלים אותנו, רגע, והרב אחא בר יעקב, הוא דאמר דרב יהודה יליף שאור אכילה משאור דראייה. זאת אומרת, הוא זה שפירש לנו את המשנה, העמיד לנו בעצם את המשנה כדעת רבי יהודה, ולכן הוא תירץ שרבי יהודה לומד, ולכן רבי יהודה רק לך, ולכן גם רבי יהודה מקל. ואומר שחמץ נוכרי כן מותר לראות, ואפילו לאכול מדאורייתא, אפילו בתוך הפסח, ודאי לאחר הפסח. אז איך אתה אומר שאין לו ערך כספי? ומה התשובה? אלא הדר בי רב אחא בר יעקב מההיא. רב אחא חזר בו מהעמדה, ותכף נראה את ההוכחה שהוא באמת חזר בו מהעמדה, וכדי לסכם סליחה, וכאן הראיה שהוא חזר בו מהעמדה שלו, כי לא יכול להיות שרב אחא גם אומר
שאין ערך כספי וגם שיש ערך כספי, ואם רב אחא אומר זו המחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, אז הוא כבר לא יכול להיות שהוא מעמיד את המשנה כרבי יהודה, אלא הוא מעמיד אותה כרבי שמעון, ותוצאה סופית רב הצדק, המשנה היא כרבי שמעון. וכדי לסכם את הנושא הזה אומרים לנו את עמדתו של רב אשי. רב אשי אמר דכולי עלמא אין פודים ודבר הגורם לממון לאו כממון דמי, והכה בפלוגתא דרבי יוסי הגלילי ורבנן קמי פלגי. מאן דאמר מעל כרבי יוסי ומאן דאמר דלא מעל כרבנן. זאת אומרת, אומר רב אשי, זה לא על השאלה אם פודים חמץ קודשים לכלבים או שזה בזוי, כמו שהייתה הלישנה הראשונה של רב יוסף, ובכלל המחלוקת היא גם לא על השאלה אם דבר הגורם לממון כממון דמי, כמו הלישנה השנייה של רב יוסף. על מה המחלוקת? תנא קמא שאומר מעל תופס כרבי יוסי הגלילי שחמץ מותר בהנאה במהלך הפסח, לא באכילה אבל כן בהנאה, ולכן האוכל מועל, שהרי אפשר לפדותו, נכון אי אפשר לפדותו לכלבים כי זה בזוי, אבל אפשר לפדותו להסיק אש תחת תבשילו. והיש אומרים שאומרים לא מעל כדעת רבנן שחמץ אסור בהנאה ולכן אין לו שווי כספי, ושווי כספי לאחג החג כרבי שמעון הוא לא רלוונטי כי גורם לממון לא כממון דמי. עד כאן הנושא הזה, ואנחנו מה שרצינו להוכיח, המשנה כרבי שמעון, ויש לנו עדיין איזושהי מחלוקת עם רב אשי, ויש לנו עוד נושא אחד חדש וקצר בדף שלנו, והוא השאלה של חמץ שנתערבב במאכל המותר. אמר רב, חמץ בזמנו, בין במינו בין שלא במינו, אסור. זאת אומרת חמץ בזמנו, בזמן הפסח, גם אם הוא יתערב במינו, זאת אומרת דבר דומה לו, פת חמץ במצה למשל, ובין שהוא יתערב שלא במינו, פת חמץ עם תבשיל עדשים למשל, כמו יין ושמן, שזה מינו בשאינו מינו, מותר. בין מינו בין שבמינו אסור, שלא בזמנו, זאת אומרת לאחר הפסח, במינו אסור, אם הוא יתערבב במשהו דומה לו, שלא במינו מותר. אוקיי, אז זה הכלל של רב. אבל שנייה, על איזה שיעורים אנחנו מדברים? מה זה יתערבב? במה יסקינן? אילימה בנותן טעם, זאת אומרת, יש לנו שני שיעורים רלוונטיים פה, שיעור של נותן טעם ושיעור של משהו. משהו זה יתערב קצת, כל כמות. נותן טעם אנחנו רגילים לראות, להבין את זה כאחד מ-60. זאת אומרת, אפשר גם לטעום, נגיד לתת לגוי בפסח לטעום ולהגיד האם זה נתן טעם או לא, אבל אנחנו רגילים להבין את זה כאחד מ-60. אתם יודעים, ביום הולדת 60 של סבא שלי, יוסף בורג ברך אותו שלא תהיה בטל ב-60. משום שהביטוי בטל ב-60 הוא הביטוי הרגיל שלנו בדיני כשרות שונים, להבין מה זה ערבוב שיש בו טעם. אז האם זה בנותן טעם או במשהו? אז הצעה ראשונה, אם לומר בנותן טעם, שלא בזמנו, שלא במינו, מותר, היאיב טעמה. זאת אומרת, איך יכול להיות שהוא מותר כשהוא נותן טעם? איך יכול להיות שאם אתה אומר שזה רק בנותן טעם, זאת אומרת, רק שיש ערבוב משמעותי, הרי אתה נותן טעם של איסור בהיתר, ושיטת רבי יהודה אוסרת, לא יכול להיות שזה מה שאתה אומר, אלא במשהו. זאת אומרת, כל כניסה של חמץ אפילו קטן, תהיה לנו בעייתית ותאסור בתוך החג. חמץ בזמנו בין במינו ובין שלא במינו, אסור. רב לטעמי, רב ממשיך את טעמו, את עמדותיו ממקומות אחרים. הנה אנחנו נראה, דרב ושמואל דאמרי תרוויו, כל איסורים שבתורה, נותנים לנו פה כלל רב ושמואל, אומרים שניהם לגבי כל איסורים שבתורה, במינו במשהו, זאת אומרת, אם הם מתערבבים במינם, במשהו מאותו הסוג, מספיק משהו קטן כדי לאסור, שלא במינו בנותן טעם. כלומר, הכלל הכללי שרב הוא חלק ממנו, הוא שצריך נותן טעם כדי לאסור שלא במינו. אז מה קורה כאן? למה רב חושב אחרת כאן? הנה, רב גזר, יש פה גזרה, חמץ בזמנו, שלא במינו עטו מינו. זאת אומרת שאנחנו מדברים על הפסח עצמו,
גם שהוא לא במינו, הוא רואה אותו כמינו, שלא במינו משום מינו, ושלא בזמנו, אחר הפסח, במינו אסור כרבי יהודה, ושלא במינו מותר. אז שואלים, רגע, תגזור גם כאן, דשלא בזמנו ושלא במינו, עטו מינו, גם כן תגזור משום מינו, כולי היי לה גזרין. אנחנו לא גוזרים כל כך קיצוני, לא עושים מין סייג על סייג, גזרה על גזרה. אז אנחנו אמרנו שהכלל של רב, וגם של שמואל, שכל איסורים בתורה, כולל נסך, כולל חלב, שהתערבבו, אסורים רק בנותן טעם. אבל רב גוזר על חמץ, בגלל שאיסור חמץ שדינו כרת, הוא איסור מאוד מאוד חמור, ולכן גוזר גם שלא בזמנו, כרבי יהודה שסובר מדאורייתא שיש איסור לאחר זמנו, אבל לא גוזרים עוד יותר קיצוני מזה. אז זו עמדת רב. עכשיו נראה את שמואל, יהיה לנו את שמואל ויהיה לנו גם עמדה שלישית של רבי יוחנן. אז שמואל לטעמי, דרב ושמואל, דאמרי תרוויו, כל איסורים שבתורה, במינו אסורים במשהו, זה חזרה על אותו כלל, שלא במינו בנותן טעם. שלא במינן עטו מינן, לא גזר, הוא לא גוזר את הגזרה הנוספת הזאת, שלא בזמנו, בין במינן בין שלא במינן מותרים כרבי שמעון. זאת אומרת, לעומת רב, הוא דומה לרב בכלל שבזמנו בפסח במינו אסור כמו כל האיסורים, אבל לעומת רב שאוסר במשהו בזמנו בפסח לגבי שלא במינו, שמואל מתיר כמו בכל האסורים שלא במינו, זה מותר. לאחר הפסח, אז רב אומר לנו כרבי יהודה אסור במשהו במינו ושלא במינו מותר במשהו, ושמואל אומר מותר אפילו בנותן טעם כרבי שמעון, שאצל רבי שמעון אין איסור שלא בזמנו, אלא רק קנס, ובתערובת אין לנו קנס. ועכשיו השלישי, רבי יוחנן אמר, חמץ בזמנו בין במינו ובין שלא במינו, אסור בנותן טעם שלא בזמנו, בין במינן בין שלא במינן, שלא בזמנו בין במינן בין שלא במינן מותר. חמץ בזמנו בין במינו בין שלא במינו בנותן טעם. זאת אומרת רבי יוחנן פה הוא הכי מתיר, הוא אומר במינו מותר במשהו ולא נעשה רק בנותן טעם, ככה גם שלא במינו בזמן החג עצמו, ואחרי החג בכלל מותר כרבי שמעון אפילו בנותן טעם. ורבי יוחנן לטעמי, מה הטעם של רבי יוחנן? דרבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוויו, הכלל שלהם הוא כלל אחר, שימו לב, כל איסורים שבתורה בין במינן בין שלא במינן, בנותן טעם, שלא בזמנו בין במינו בין שלא במינו, מותרים כרבי שמעון. זאת אומרת אנחנו הכלל של רבי יוחנן הוא כלל כרבי שמעון ומותר אפילו בנותן טעם, שזה הכלל שלהם. אנחנו לא, יש פה ממש עוד 2 שורות בעמוד הבא, אבל אנחנו לא נעשה אותם כי תם לנו הזמן, אז רק נגיד שהתחלנו מהשאלה מה אנחנו רואים, מה זה הלכה, כמה צריך להסתכל מסביב, כמה העניין הוא מה שאני אוכלת וכמה הוא איך נראית הסביבה שלי, והשאלה הזאת איך מייצרים סביבה שקל לי לעשות בה דברים טובים, האם על ידי הדאגה למה שאני אוכלת ועושה או למה שסביבנו קורה. המשכנו עם שאלת ההחמצה, מה אנחנו דואגים שלא יחמיץ, איך פסח דורות משקף גם את הגאולה של יציאת מצרים, איך הבנת מושג החמץ קשורה להחמצה, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה, גם מלשון לא להחמיץ, כמו ששמרים זה מלשון שימור, החמץ הוא מלשון החמצה, ואנחנו מסיימים עם השאלה הזאת של ההתערבבות, מה זה לתת טעם זה בזה, מה זה לתת משהו, החמץ שהוא לכאורה דבר מאוד מאוד מובחן ושקל להבחין בינו לבין לחם, הופך פה לדבר שמתערבב, וזה לא כל כך פשוט להבחין אותו. אז אני רוצה, בחלק הראשון של הדף הוא מאותגר על ידי מה רואים ומה לא, ובחלק השני על ידי עניין התערובות. אז הלוואי שכשאנחנו עסוקים בחמץ נדע לחשוב גם על השאלה מה אנחנו לא מחמיצים, ונדע גם להבדיל שעור מן העיסה, אבל גם לתת טעם אחד בחיי השני. תודה.